שלום וברכה, פרשת בעלותך. וידבר אדוני אל משה לאמור, נדבר אל אהרון ואמרת אליו בעלותך אל הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת. הנרות ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אלה נרותיו כאשר ציווה אדוני את משה וזה מעשה המנורה מקשה זהב עד כה ירחה עד פרחה מקשה הוא כמראה אשר הראה אדוני את משה כן עשה את המנורה וידבר אדוני אל משה לאמור קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם וכה תעשה להם לתארם על זה עליהם מהחטאת ויבירו תאר על כל בשרם וכבסו בגדיהם ותיארו ולקחו פר בן בקר ומנחתו סולת בלולה בשמן ופר השני בן בקר תיקח לחטאת והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד ולקחת את כל העדות כל עדת בני ישראל את ידיהם על הלוויים והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני אדוני מאת בני ישראל והיו לעבוד את עבודת אדוני והלוויים ישמחו ידיהם על ראש הפרים ויעש את האחד חטאת ואת האחד עולה לאדוני לכפר על הלוויים והמתם את הלוויים לפני אהרון ולפני בניו ונפת אותם תנופה לאדוני והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל והיו לי ללוויים. עלייה שנייה ואחרי כן יבואו הלוויים לעבוד את אוהל מועד ותיארת והנפת אותם תנופה כי נתונים נתונים אמה כל אמה לי מתוך בני ישראל תחת פסרת כל רחם בכל בני ישראל לקחת אותם לי כי לי כל בכור בני ישראל באדם ובבהמה ביום הכיתי כל בכור בארץ מצרים הקדשתי אותם לי ויקח את הלוויים תחת כל בכור בני ישראל ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד ולכפר על בני ישראל ולא יהיה בני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש ויעש משה ואהרון בכל עדת בני ישראל ללוויים כי כל אשר ציווה אדוני את משה ללוויים כן עשו להם בני ישראל והתחטאו הלוויים והקפסו בגדיהם וינף אהרון אותם תנופה לפני אדוני ויחפר עליהם אהרון לטהרם ואחרי כן באו הלוויים לעבוד את עבודתם באוהל מועד לפני אהרון ולפני בניו כאשר ציווה אדוני את משה על הלוויים כן עשו להם וידבר אדוני אל משה לאמור זאת אשר ללוויים מבין 50 ו-20 שנה ומעלה יבוא לצבועם לצבא בעבודת אוהל מועד ומבין 50 שנה ישוב מצבא העבודה ולא יעבוד עוד ושרת את אחיו באוהל מועד לשמור משמרת ועבודה לא יעבוד ככה תעשה את הלוויים במשמרותם. עלייה שלישית וידבר אדוני אל משה במדבר סיני בשנה השני לצאת מארץ מצרים מבית מצרים בחודש הראשון לאמור ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו ו-14 יום בחודש הזה בין הארבעים תעשו אותו במועד ככל חלקיו וככל משפטיו תעשו אותו וידבר משה אל בני ישראל לעשות הפסח ויעשו את הפסח בראשון ב-14 לחודש בין הארבעים במדבר סיני ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו בני ישראל ויהי אנשים יהיו טמאים לנפש אדם ולא יכול לעשות הפסח ביום ההוא ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא ויאמרו האנשים ההמה אליו אנחנו טמאים לנפש אדם למה נגרע לבלתי יקריב
קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל. ויאמר אליהם משה, אמרו ואשמע מה יצווה אדוני לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יתמה לנפש או בדרך רחוקה לכם לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני בחודש השני בארבע עשר יום בין הארבעים, ועשו אותו על מצות. ומרורים יאכלו ולא יישארו ממנו עד הבוקר, ועצם לא ישברו ככל חוקת הפסח יעשו אותם. ואיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה בחדל לעשות פסח, ונחרטה הנפש ההוא מעמיה, כי קורבן אדוני לא יקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. וכי יגור אתכם גר ועשה פסח לאדוני, כחוקת הפסח וכמשפטו כן יעשה, חוקת אחת יהיה לכם ולגר ולאזרח הארץ. עלייה רביעית. וביום הקים אדוני המשכן, כיסה הענן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה על המשכן כמראה אש עד בוקר. כן יהיה תמיד הענן יחסהו מראש אש לילה, ולפי העולת הענן מעל אוהל מועד, ואחרי כן יישאו בני ישראל, ובמקום אשר ישכן הענן, שם יחנו בני ישראל, על פי אדוני יישאו בני ישראל, ועל פי פקודה יחנו כל ימי, אשר ישכון הענן על המשכן יחנו, ובערב הענן על המשכן ימים רבים, ושמרו בני ישראל את משמרת אדוני ולא יישאו. ויש אשר יהיה בענן ימים מספר על המשכן על פי אדוני יחנו, ועל פי אדוני יישאו. ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר, ונעלה הענן בבוקר ונשאו, או יומם ולילה ונעלה הענן ונשאו, או יומיים או חודש או ימים בעריך הענן על המשכן לשכון עליו יחנו בני ישראל ולא יישאו. ובעלותו יישאו על פי אדוני יחנו, על פי אדוני יישאו את משמרת אדוני ישמרו על פי אדוני ובעד משה. וידבר אדוני אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדות ולמסע אל המחנות, ותקעו בהם ונועדו עליך כל העדת אל פתח אוהל מועד. ואם באחת יתקעו ונועדו עליך הנשיאים ראשי אלפים, ותקעתם תרועה ונשאו המחנות אחרונים קדמה, ותקעתם תרועה שנית ונשאו המחנות אחרונים תימנה, תרועות יתקעו למסעיכם. ובקהיל הקהל תתקעו ולא תריעו, ובני אהרון הכהנים יתקעו בחצוצרות, והיו לכם לחוקת עולם לדורותיכם. וכי תבואו מלחמה בארציכם על הצר הצורר אתכם, והראתם בחצוצרות ונזכרתם לפני אדוני אליכם ונושריכם ואוהביכם, וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם, ותקעתם בחצוצרות על עלותיכם ועל זבחי שלמים, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. עלייה חמישית. ויהי בשנת השנית בחודש השני בעשר בעשרים בחודש נעלה הענן מעל משכן העדות, ועשו בני ישראל למסעם מבדבר סיני, וישכון הענן במדבר פרן. ועשו בראשונה על פי אדוני ביד משה, ויש דגל מחנה בני יהודה בראשונה לצבאותם, ועד צבאו נחשון בן עמינדב, ועד צבא מטה בני שחר נתנאל בן צוריה, ועד צבא מתנה בני זבולון אליאב בן חלון. והורד המשכן ונשאו בני גרשון ובני מררי נושא המשכן. ונשא דגל מחנה ראובן לצבאותם, ועד צבאו אליצור בן שידאור, ועד צבא מטה בני שמעון שלומיאל בן צורי שדאי, ועד צבא מטה בני גד אליאסף בן דואל. ונשאו הקעתים נושא המשכן, והקימו את המשכן את המשכן עד בואם, ונשאו דגל מחנה בני אפרים לצבאותם, עד צבאות אלישמע בן עמידאור, ועד צבאות מטה בני מנשה גמליאל בן פדצור, ועד צבא מטה בני בנימין אבינדב בן גדעוני.
ונשא דגל מחנה בני דן ואסף לכל המחנות לצבאותם, ועל צבאו אחיזהאר בן המשדאי, ועל צבא מטה בני אשר פגיאל בן אחרן, ועל צבא מטה בני נפתלי אחיין בן עינן, אלה מסעי בני ישראל לצבאותם ויסעו. עלייה שלישית. ואומר משה לחובב בן ראואל, המידני חותן משה נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר אדוני אותו אתן לכם, לך איתנו ויטיבנו לך, כי עם אדוני דיבר טוב על ישראל. ואומר אליו, לא אלך כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. ואומר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעתי חונתנו במדבר, והיית לנו לעיניים. והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטב אדוני עמנו, ויטיבנו לך. ויסעו מהר אדוני דרך שלושת ימים, ואהרון ברית אדוני נוסע לפניהם דרך שלושת ימים, לתו להם מנוחה וענן אדוני עליהם יומם, ונסע מן המחנה והיא בנוסע אהרון. ואומר משה, קום אדוני ואפיץ אויביך ואנסו משנאיך מפניך, ובנוחם יאמרו שוב אדוני רבבות אלפי ישראל, והיא ים כמתעונים רב באוזני אדוני, וישמע אדוני וערכה רפו. ותבער בם אש אדוני ותאכל בקצה המחנה, ויצעק העם אל משה ויתפלל משה אל אהרון אל אדוני, ותיקע האש ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בהם אש אדוני. והספסף אשר והספסוף אשר בקרבו התאו התאווה, וישבו ויבכו גם בני ישראל, ויאמרו, מה יאכלנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים, ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אלא המן עינינו, והמן כזרע גד הוא ועינינו כעין הבדולח. שטו העם ולקחו ותחנו ברחיים, או דרכו במדוחה ובישלו בפירור, ועשו אותו עוגות, והיו טעמו כטעם לשד השמן. וברדת עתה על המחנה לילה ירד המן עליו, וישמע משה את העם בוכם למשפחותיו, איש לפתח אוהלו, ואיחר אף אדוני מאוד ובאמני משה רב. ואומר משה אל אדוני, למה הראת לעבדך ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אנוכי הראתי את כל העם הזה אם אנוכי ילדותי, כי תאמרו אליי שהוא בחיקכם, כאשר יישא האמן את היונקת על האדמה, האדמה אשר נשבע לאבותיכם, מי אין לי בשר לתת לכל העם הזה אשר כי יבכו עליו לאמור, תנה לנו בשר ואנוכלה לא אוכל, כי אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני, ואם ככו אשר עשה לי ארגני נא הרוג אם מצאתי חן בעיניך, ועל הרי בראותי. ויאמר אדוני אל משה, אסף לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעו כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אלו אל מועד, והתייצבו שם עמם עמך, וירדתי ודיברתי עמם שם ואצלי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליך, ונשאו אותם במסע העם, ולא תישא אותם לבדיך. ואל העם אתה אומר, התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי בכיתם באוזני אדוני לאמור, מה יאכלנו בשר? כי טוב לנו במצרים, ונתן אדוני לכם בשר ואכלתם. לא יום אחד תאכלו, ולא יומם, ולא חמישה ימים, ולא 10 ימים, ולא 20 יום. עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפיכם, והיה לכם לזרע יען, כי מאסתם את אדוני אשר בקרבכם, ותבכו לפניו. לאמור,
למה זה יצאנו ממצרים? ואומר משה, 600 אלף רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת בשר אתן להם באוכלו חודש ימים, הצאן הבקר ישחט להם ומצא להם את כל דגי הים יאסף להם ומצא להם. ואומר אדוני את משה אל משה, היד אדוני תקצה, אתה תראה היקרך דברי אם לא. ויצא משה וידבר אל העם את דברי אדוני, ואוסף 70 איש מזקני העם, ויעמד אותם סביבות האוהל, וירד אדוני בענן וידבר אליו, ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על 70 איש הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יוסיפו. וישארו שני אנשים במחנה, שם אחד אלדד ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח והמה בכתובים, ולא יצאו האוהל והתנבאו במחנה. וירץ הנער ואגיד למשה, ויגד למשה ויאמר, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. ויען יהושע בן נון משרת משה מבחריו, ואומר אדוני משה קולאם. ואומר לו משה, המקנה אותם לי, ומי ייתן כל העם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו. עליהם עלייה שביעית. ויסף משה אל המחנה הוא וזקני ישראל, ורוח נשא מאת אדוני, והגל שבעים מן הים, ויתוש על המחנה כדרך יום כה וכדרך יום כה. סביבות המחנה הוא כ-200 על פני הארץ, ורק המעם כל היום ההוא וכל הלילה וכל יום המחרת. ויאספו את הסלב הממעיט אסף עשר עשרה חמרים, וישתו להם שטוח סביבות המחנה, ובשר עודנו בין שיניהם טרם יכרת, ואף אדוני חרה בהם, ויח אדוני בהם מכה רבה מאוד, ויקרא את השם המקום ההוא קברות התאווה, כי שם קברו את העם המתערבים מקברות התאווה נשאו העם חצרות. ויהי בחצרות, ותדבר מרים ואהרון במשה על העדות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. ואומר, הרק אך במשה דיבר אדוני, הלא גם בנו דיבר. וישמע אדוני ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ואומר אדוני פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד. ויצאו שלושתם, וירד אדוני בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. ויאמר, שמעו נא דברי אם יהיה נביאכם אדוני במראה אליו אתוודה בחלום אדבר בו, לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמן, ופן אל פן אדבר בו ומראה ולא בחידות ותמונה אדוני אבית, ומדוע לא יראה לדבר בעבדי משה. ואיחר אף אדוני בם, וילך וענן שר מעל אוהל, והנה מרים מצורעת כשלג, ויפן אהרון ואל מרים והנה מצורעת. ואומר אדורון אל משה, בי אדוני אל נא תשת עלינו חטאת אשר נועדנו ואשר חטאנו, אל נא תהיה כמת אשר בצענו מרחם אמו, ויחל חצי בשרו. ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפא נא לה. ויאמר אדוני אל משה ואביה, ירוק ירה בפניה, הלא תחלם שבעת ימים תסגר, שבעת ימים מחוץ למחנה, ואחר תאסף ותסגר מרים מחוץ למחנה. שבעת ימים, והעם לא נשא עד האסף מרים, ואחד נשאו העם מחצרות ויחנו במדבר פרן. שבת שלום ומבורך.